כל ישראל שלום, כאן אלפי מנשה בתשדיר מיוחד, הישר מבית הנשיא עם גילה קצב. ערב טוב גילה. ערב טוב. לאחרונה נחשד בעלך בעבירות מין חמורות. שמענו כאן את א' המתלוננת שטוענת כי נאנסה וכי הוחדר לה עמוק עמוק וזה כאב לה. מה יש לך להגיד למדינת ישראל? ואל תגידי עכשיו, בעלי לא אשם, הוא לא שרמוטה. בעלי לא אשם, הוא לא שרמוטה. זה הכל מופרך. אתם לא מבינים, הוא בן אדם נפלא. ואני חושבת שזה הכל המצאה אחת גדולה של א'. אז א' פה פבריקה סיפור נוגע ללב. אני כמעט בכיתי. נשבע לך. אני חושבת שהכל המציאה, אפילו אני לא בטוחה שזאת היא. ראית, היא הייתה מאחורי מסכה ונראה אותה יוצאת, היא, אתה יודע, הכל המצאה. ובעלי הוא בן אדם מדהים ואני חיה איתו כבר 700 שנה תקשיב, אני אומרת לך שזה הכל המצאה. לאחרונה נחקר בעלך בעבירות מין קשות. נמצא בחדרו בובת מין מתנפחת. לא, זה הייתי אני. האם זו יציאה מהארון בשידור חי? לא, כן, אני... אז כאן את מצעירה על הסטייה שלך לנשים ולאיבר המין הנשי. את אוהבת לקק פוטים? אני